לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני כאן מתארחת אצל החברים הכי טובים שלי, אז בואו נקבל אותם, הטיטונים. אז איזה כיף לארח אתכם חמודים שלי, זה החברים הכי טובים שלי, אז תכירו, הגיע הזמן. בגלל שעדן ומאור למדו איתי במגמת מוזיקה, ככה בעצם הכרנו, אז החלטתי לעשות סרטון שהוא גם מוזיקה וגם אפייה. וואי, איזה כיף פה, בא לי לגור במושב. אז מה שאנחנו צריכים בעצם לעשות באתגר, עדן בוחרת לנו שיר, ואנחנו הולכים לשיר אותם. אבל לא את הפזמון. אנחנו הולכים לשיר שורה מהבית השני של השיר. אם אנחנו צודקים ושרים כמו שצריך, אנחנו מכניסים מרכיב רגיל לעוגה. אבל אם אנחנו מתבלבלים אפילו במילה אחת, אנחנו מכניסים מרכיב מגעיל לעוגה. כמו שאתם רואים, מאור זה אמדורסקי של החבורה, עדן זו הקרן פלס של החבורה, ואני... יום, לא מעידה לך. אז אנחנו מתחילים! שימו לב מה הולך לקרות עם האצבע הקסומה הזאת. השיר שנבחר הוא כל הציפורים של הרלסקל. משפט ראשון מהבית השני. רוח בערים, אבל הצל שלך עליי, קורא לי לחזור אלייך אליי, משגע אותי. מאור? מה? אתה שרת מהבית הראשון, אנחנו מדברים על הבית השני. אבל הצל שלך עליי זה הבית השני. לא, מאור, הבית השני מתחיל אחרת. אופה! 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 איזה התחלה טובה יש לי. אני רק אראה את זה למצלמה ברשותכם. איך הוא בשוק? אני באמת בשוק, איך? מה הבית השני? מצעים דקים, נשברים אליי לאט, מגש התחלב, אוקיי. אז מאור, אנחנו מתחילים עם המרכיב הראשון שזה בעצם מים. זה היה, אם זה היה מרכיב רגיל, היינו שמים פשוט מים, אבל אתה צריך לשים מים וקטשופ, בהצלחה. מאוד טעים. איכס! וואי, וואי, אני בלחץ. טוב, חברים, השיר הבא שיצא זה לירן דנינו, עדיין ריק. הופה, הופה, יאללה שירן. אם אני אראה שירן, אני מאתגרת אותך. לא אראה אותך בשום מקום, בשום מקום, בכלל לא משנה, לירן אלך. יש פה טעות, לא יראו אותך בשום מקום, והיא אמרה לא אראה אותך בשום מקום. מה, לא נכון, אפשרתי לא יראו אותך, אני אסתכל על זה בעריך, תזהר. תסתכלי. מה? לא מעניין אותי, טעתה. אז הניצחון של שירן הוא לשווא. היינו צריכים לשים רק שמן, אבל אנחנו נשים שמן עם... עם? פלפל שחור. ואני חייבת להגיד שאין פה מעט, יש פה... המון. חצי כוס. שורף! אז מאור, קצת משונה שלא נשאר. לא, אבל זה לא פייר. זה לא פייר, לא, זה לא פייר. פייר, זה לא פייר, הוא שר את זה כל הופעה שלו, זה לא פייר. מול השיגרון רק אהבה, זאת התשובה היחידה לשיגעון. נו, יש לנו? אז רק שתדעו שעכשיו קצת ניצלנו, כי עכשיו זה שלב הביצים, ובמקום לשים ביצה עם קליפה, בגלל שמאור שר נכון, אז אנחנו נשים פשוט ביצה, לפחות זה, בלי קליפה. אתה רוצה שאני אעשה את זה? וואי, מאמי, אתה מה זה מוכשר במטבח? נראה לי שאתה תתחיל לעשות את העוגות. גם יפה וגם מופה וקצת שכונה. הופה, איזה. אתם יודעים שמאור כתב את השיר הזה? אתם יודעים על מי הוא כתב את השיר הזה? בטח, והיא יפה וגם מופה וקצת שכונה, ויש לה אופי. בן. שיר הבא, שיר הבא, שיר הבא, שיר הבא. שיר הבא. רגיל. שיר הבא, תורים. חייבים, אתם חייבים להציע, חברים, זה פשוט דוחה מה שהולך להיות. אני כבר מריח את זה ששירן הולכת לאכול את זה. אולי אני אתן לך שיר. אבל לא להכשיל אותי בכוונה. לא, אני אתן לך להיט. בית שני, אחרי כל השנים, שלא מרדה. אחרי כל השנים איתך, רציתי להגיד לך, אוהב אותך הרבה יותר. אחרי כל השנים איתך, כבר לא יכול לשכוח, הבנתי שצריך להמשיך רק לשמוע. זה הולך להיות מזעזע, כי אנחנו עכשיו הולכים להכניס לעוגה פפריקה חריפה. לא קקאו. לא, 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 לא. לא, לא, לא. פפריקה חריפה. בואנה, אנחנו רק מפסידים פה, מה? איך היא על זה? סליחה. יש לי. יאללה. בטח את אומרת שהכל היה סתם. וואי, זה מה זה קל אבל הבית השני שלו. יש רק ציפייה, תני עניין. זה בית ראשון? בית שני? לא מכיר. מה הבית שני? את מייפה את הדברים איפור. הורסת כל מה שאני, אין סיפור. מה שמים? שנשמור. טוב, אז במקום סוכר, אתה הולך להכניס חצי כוס של מלח. אומייגאד, אומייגאד.
בגלל ששירן מזכירה לי את עדן בן זקן. מלכת השושנים. אני עושה איתך קודם שושנים. על הבית השני שירן. תמיד הוא בא אליי, אוסף אותי עם וואט של מלאכים. תמיד אומרים לי שאני מלכה של דרמה, ויכולה גם להפנט את הדלי למה. כל כך הרבה דגים בים, בשבילה. אז עכשיו, במקום המרכיב המקורי שהיה צריך להיות בעוגה, שזה השוקו צ'יפס, אני רוצה להכניס לה, אם אפשר לקרוא לזה עוגה, פרחיות גרוסות. פשטידת פרחיות. לערבב. טוב, אז אנחנו סיימנו את האתגר שלנו, אנחנו רק נכניס קמח כדי שזה באמת יהיה משהו. אבל אני ניצחתי, את יודעת, את אוכלת ממנה. קוראים לה בשכונה, מלכת הפשטידה. זה מה שיצא, שם ישמו. זה אולי בזמן שהיא ממלאה את הלבבות שם. או איזה? נעשה פזמון של שיר שלי שכתבתי לא אמר אדם, את חברות שלה. יאש! איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות ידיים, תגידי מה יהיה הסוף איתך. כבר לא יורד על הברכיים, הופה, עושה לי הופה. תגידו מה יהיה איתה, מה יהיה איתכם בנות, מה זה? תגידו מה זה? עושה לי צ'יקי צ'יקי דם דם ככה כל היום. איזה חגיגה, אז בזמן שאנחנו חוגגים פה אנחנו הולכים לאפות את הדבר המדהים הזה. המקסים הזה. ואז אנחנו נחזור למבחן הטעימה. טאדה! ונעבור למבחן הטעימה. בבקשה, בבקשה שירן. ההפסדה הגדולה בתיאבון, אבל תראי רגע, לפני שאת אוכלת, אני קצת רעב, אז אני כאילו קצת מרחם עליי. אז אולי גם אני איתם. וואו, איזה מקסים, וואו. הכינותי מראש. אין, חברי אמת. יאללה חברים, אתם יודעים מה? אני גם איתם. אני אקי. אחד, שתיים, שלוש. לאכול. מזעזע. לאכול. אני היחיד שאוכל. לקחוי, אבל שנייה. שימו לב. להבין את הטעם. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות אם אהבתם את האתגר. ומיד מיד עכשיו, אתם מוזמנים להיכנס לערוץ של מאור, ולשמוע את הסינגל החדש שהוא הוציא, שנקרא "היית לי שקט". שיהיה לך המון המון בהצלחה, מאורי. תודה רבה, תודה רבה. ותודה רבה גם לעדן שבא להתארח כאן בסרטון, ותודה רבה שאירחתם אותי כאן בחצר, איזה כיף. תודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!